היי מהממות שלי, סרטון בשמים חדש לקראת השנה האזרחית החדשה. כמה המלצות שלי לבשמים שאתן יכולות להעניק לעצמכן ולאהובים עליכם מתנה לקראת השנה החדשה, וגם הגרלה של בושם מהמם של One Direction, אז תישארו איתי עד סוף הסרטון כדי שתדעו בדיוק מה אתן צריכות לעשות בשביל לזכות. הבושם הראשון שאני רוצה לספר לכם עליו זה הבושם החדש של קים קרדשיאן שנקרא True Reflection. זו האריזה שלו, אריזת הקרטון, ככה הוא נראה. הבקבוק שלו נראה ממש כמו יעלום, תראו איזה יפה. וזה בושם שאני באופן אישי מאוד אוהבת את הניחוח שלו. אז זה בושם ראשון שהוא כהמלצה לעצמכן, קודם כל לנשים צעירות, לבחורות, באמת לכל מי שאוהבת ריח מתקתק ולא משתלט, אבל אם זאת מאוד סקסי ומאוד נעים, אז אני ממליצה בחום לנסות ולבדוק את הבושם החדש True Reflection של קים קרדשיאן. החיסרון היחיד שלו בעיניי זה באמת שהריח שלו לא נשאר דומיננטי להרבה זמן, זאת אומרת שהוא מתנדף יחסית במהירות, הוא לא מתנדף לחלוטין, פשוט הריח שלו נחלש, אז מי שאוהבת את הבשמים שלה ככה זה גם אופציה, כמובן שזה לא מונע ממני לאהוב את הבושם הזה, אז זה הבושם הראשון. הבושם הבא שאני רוצה להמליץ לכן עליו זה בושם שהוא לדעתי מתאים לנשים מבוגרות יותר. זאת אומרת, אם בא לכן להעניק מתנה לאימא שלכן, לאחות גדולה, או באמת לכל מי שאוהבת ככה ניחוחות יותר כבדים ועשירים, אז יש את הבושם החדש הזה של פנדי, שנקרא לקוורוסה. זה שם באיטלקית, קצת קשה לביטוי, אבל כך הוא נקרא, לקוורוסה. ותראו את הבקבוק היפה שלו, הוא ממש כמו תכשיט. מאוד מאוד מעוצב, סופר שיקי. אז מי שמעוניינת לרכוש לאימא שלה או לעצמה, אם היא אישה ככה שאוהבת ריחות יותר עוצמתיים וחזקים ועם נוכחות, אז זה באמת ריח שמומלץ בחום, מאוד מאוד יוקרתי. הבושם הבא שאני רוצה לספר לכם עליו זה עוד טואלט, זה בושם בעצם לא ולא לה, בושם לגבר. החדש של טיטניום שנקרא Invisible, זה הבקבוק שלו, מאוד מסקלן, מאוד גברי, שחור, ככה נראית אריזת הקרטון שלו. בושם לגבר שאוהב ניחוח חזק, ניחוח עוצמתי, ניחוח עם נוכחות, המסק שם שולט, ככה באמת ריח מאוד מאוד גברי, אז אם אתן רוצות להעניק מתנה או לבדוק אותו בשביל הגבר שלכן, בשביל הבן זוג שלכן, או אפילו בשביל אבא לפנק אותו, אז זה בושם שיכול להיות אופציה טובה לשנה החדשה. והבושם הבא שכולכן חיכיתן לו הוא בעצם בושם לנערות של One Direction, שגם אני מגרילה לכן אותו היום מתנה. זה בושם שנקרא One Moment לנערות שביניכן. ככה הוא נראה, תראו איזה בקבוק אורס של הלהקה הסופר מגניבה ושל חמשת החתיכים שנקראים One Direction. אז הבושם באמת נראה כזה כמו יעלום, אתן רואות, יש לו גם כזה מין בד כזה תחרה למעלה, ובאמת מכסה שנראה כמו יעלום, עיצוב מקסים בעיניי, ורדרד כזה וכיפי, באמת גרלי כזה, ויש לו ריח מתקתק, מאוד מאוד כיפי, מאוד שובב. אני חייבת להעיד שאפילו אני מתחברת לריח הזה, למרות שאני כבר לא נערה, אבל באמת ריח מעולה ונעים וכיפי, ואני בטוחה שכל אחת תשמח לקבל אותו מתנה. אז אם את אימא שצופה ומחפשת מתנה לשנה החדשה או בכלל לבת שלך, או אם את סתם נערה שמעוניינת לתת את זה לעצמך מתנה, נערה צעירה, בחורה צעירה, אז זה באמת ריח מצוין, הוא גם נשאר להרבה זמן, אני באופן אישי ניסיתי אותו פעם אחת, ואני מגרילה לכן אותו היום מתנה. אז מה שאתן בעצם צריכות לעשות בשביל לזכות בבושם המושלם הזה של One Direction, זה שלושה שלבים פשוטים. אחד, אתן חייבות להיות רשומות לערוץ היוטיוב שלי, אז אם מישהי מכן עדיין לא נרשמה וזה ממש לא בסדר, אתן מוזמנות ללחוץ פה על להירשם או על סאבסקרייב, אם יש לכן את זה באנגלית, ולהיות רשומות לערוץ היוטיוב שלי. דבר שני, אתן צריכות לעשות לייק ותגובה לסרטון הזה של הבשמים שאתן צופות בו עכשיו, לעשות לייק פה מתחת לסרטון ולרשום תגובה, כל מה שתרצו, אתן יכולות לרשום, מורן, איזה כיף, הייתי מעוניינת לזכות בבושם, או מורן, תודה על ההגרלה, או באמת כל מה שבא לכן לרשום, אתן מוזמנות לרשום את זה פה בתגובה מתחת לסרטון. והדבר האחרון והמאוד מאוד פשוט, זה להיות חברות בעמוד שלי בפייסבוק, זאת אומרת לעשות לי לייק בפייסבוק.
בפייסבוק.com/empty-makeup, הקישור יופיע בהערות שמתחת לסרטון. אז אלו בעצם שלושת הדברים הפשוטים שאתן צריכות לעשות בשביל להיכנס להגרלה, לבושם הכל כך שווה ומתוק הזה. אז בהצלחה לכולכן, מקווה שאהבתם את סרטון הבשמים שלי. אני אשמח לשמוע מה דעתכן, אם יש לכן מהבשמים, מה מעניין אתכן יותר, מה תרצו לקנות, ובכלל מה אתן חושבות על ההגרלה. אז תודה רבה שהייתם איתי, עד הפעם הבאה, אוהבת אתכן מלא, נשיקות ממני באהבה אליכן. ביי ביי!